אוקיי. אז זה התנור. זה החדר עצמו. אתה יודע, אני מתחיל להשתעשע ברעיון שבמקום פה זה יכול להיות לא פחות טוב. בחוץ? כן? יכול להיות. אתה מבין? כי אנחנו חודרים מהקיר פה, מהקיר הזה, הנה, עכשיו אני שם עליו את המצלמה, ואתה קרוב למחליף חום. איפה אתה מתחבר? אני מתחבר במחליף חום, למטה, כן? בכניסה וביציאה. אתה רואה? למטה אמר לי למעלה. מישהו שכדאי להתחבר באזורים האלה, כי אז כאילו שהמים יעברו דרך התנור גדול. לא, המים לא עוברים דרך התנור. אנחנו אלטרנטיבה לתנור. יש לנו מגוף, אוקיי? היום התנור מזרים לך את המים החמים לתוך המחליף חום, כן? אם מגיעה, נגיד הערב, ובבחינת המים לא יתחממו, נגיד ביום חורף מסוים. המגוף זה לא אוטומטית, כי אם אתה מזרים, התנור מחמם ל-80 מעלות, והמשאבת חום ל-55-60. אז מים של 80 שעוברים דרך המשאבת חום מפוצצים את המחליף חום. זה שתי מערכות נפרדות, אתה מבין? עכשיו, מה שאנחנו נעשה, נשים פה עוד מכל. אתה ראית בציור שם? כן, עוד מכל עבודה ועוד מכל הגירה. את הגירה אנחנו מחברים במקביל לזה, והעבודה יהיה פה באזור נגיד, אוקיי? ואני חושב שפה הרבה יותר טוב לך. פה. עכשיו את החשמל, אין לך שום בעיה, אתה מוציא כבל. יש לי יציאה משם. כן, בדיוק, באזור הזה, תכף אנחנו נלך. זה דרך עם יעלון, נכון? כן, כן, מבחוץ. מה זה, קיר בטון? לא נראה לי. זה בלוקים? יכול לעשות את זה. אין שום בעיה. כן, בטון, בסדר, זה חשוב שנדע את זה. זה בטון, אין בעיה לבוא. מה? כן, משטח כזה, מוציא את החוצה, בדיוק. זה המקום שבו ייכנס. הנה המכל הגירה, יצמד לך פה עוד מכל הגירה אחד, יש לך מקום בשבילו, ומכל עבודה. והנה לך המחליף חום, אתה מתחבר למחליף חום. ונקודת חשמל, אתה מוציא לנו, זה ארון חשמל. כן, זה ארון חשמל. יש לעצמך 3 כפול 25, 3 כפול 20, 25 זה אופטימלי. אוקיי? זה מה שאני הייתי צריך. זה בסדר גמור.